10 חודשי המתנה לניתוח שקדים לילד. הילדים שלי הכי חשובים לי בעולם. לכן דאגתי שיהיה להם ביטוח בריאות של הפניקס. בקרוב, היקף הכיסוי של פוליסות ביטוח בריאות החדשות עומד להצטמצם. אל תסתכלו. עשו עוד היום ביטוח בריאות פרטי לילדים שלכם לפני שיהיה מאוחר. חייג כוכבית 3455 או פנה לסוכן הפניקס.